שמאי המקרקעין אורון עוז גולן, מה שלומך? שלום, אני שמח לבוא, לבקר פה במקום. בלשכה, בכנס השנתי של לשכת השמאים. נכון, כל שנה אנחנו יורדים למטה, נפגשים, אתה יודע, כל השמאים מעבירים קצת מידע, אנחנו שומעים דברים חדשים, מידע חדש, נחשפים לדברים. איזה כיף. אז אנחנו קצת גילוי נאות לפני, אני את אורון עוז מכיר כבר כמה שנים, אני אוהב את השומות שאתה כותב, אני נהנה לראות אותך מצליח, ולפני שאנחנו נצלול קצת על העבודה שלך, בוא שגם המאזינים יכירו אותך. אוקיי, אני אורון עוז גולן, אני שמאי מקרקעין ועובד בתחום פחות או יותר 20 שנה. יצאתי ממשרד מאוד גדול, מאוד מוכר, מוביל בתחום, ויצאתי לעצמאות לפני שנה, והיום אני עובד הרבה עם בתי משפט, אני עובד עם חברות ציבוריות, מעריך להם נכסים, החל מדירות שיש להם, דרך עד קניונים והלאה. יופי, אז באמת נגעת בתחום אחד של השמאות, מיני רבים שהמשרד שלך מתעסק, שזה הערכת שווי של חברות. בוא תספר לנו קצת על התחום, לפי איזה תקינה עובדים, מה מעריכים? יפה, כשאנחנו עובדים IFRSים, זה מה שנקרא, זה הערכת שווי למטרת לבטוחה. מגישים את זה בעצם, אני עדיין מתרגש, מגישים את זה זה בעצם דוח שנעשה בשביל החברה. למה בכלל היא פונה אליה? למה חברה צריכה לדעת כמה היא שווה? החברה צריכה להציג את השווי של הנכסים שלה. הנכסים, הכוונה היא אם זה קרקעות, דרך מגורים, מסחר והלאה שיש להם, הם צריכים להציג את זה בדוחות הכספיים שלהם. לצורך כך הם צריכים שמאי שיבוא ויעריך להם כמה שווה הנכס ומה הפוטנציאל שלו העתידי. ואז למעשה מגיע שמאי, רואה החברה פורסת בפניו את הנכסים, האם היא צריכה לתת לו נתונים או זה לפי דעת עצמו? איך זה עובד האירוע? מה שאנחנו צריכים, השמאים, במשרד שלי, יש לי עוד עובדים, זה בעצם, אני מקבל מהם חומרים, האם זה דמי שכירות, דרך חוזים של הקרקעות, מתי הם רכשו, בכמה כסף הם רכשו, אם זה אנחנו מדברים על רשות מקרקעי ישראל, אז את כל הנושא של חכירה, חוזה חכירה, פיתוח, כל הנושא של הפיתוח, את כל המסמכים המשפטיים. ברגע שיש לי את כל המסמכים המשפטיים והמסמכים הכספיים, אני יכול לאגד את כל המסמכים עצמם, ואז אני יכול לדעת כמה הם מרוויחים, כמה ההכנסות שלהם, מה ההכנסות שלהם עכשיו, מהשנה האחרונה, מה ההכנסות הצפויות שלהם, ועל פי זה דרך אני לוקח ואני מעוון, זאת אומרת, אני לוקח ומעריך את השווי נכון להיום, וגם מה יהיה הפוטנציאל שלו, של העתיד. שזה למעשה, ברגע שאתה מתעסק עם חברות, אני מניח שראית כמה וכמה נכסים מעניינים. אתה יכול לספר לנו על כמה? אני אתן לך דוגמה, נכס בראשון לציון, תחנת דלק, שאני באתי ואני קיבלתי את החומרים, ונחשפתי בעצם לכל הנושא של התכנון ובנייה, מה אפשר שם לבנות, מה אפשר לעשות, האם יש פוטנציאל. מפה לשם מתברר שהם לא ידעו, אבל בעצם הפקיעו להם שטח, פחות או יותר יוצא משהו כמו רבע מהשטח שלהם. זה שטח עצום, עצום שאנחנו מדברים על מיליוני שקלים, הפסד, בלי שהם ידעו. אפילו לא הבינו את זה, הם פשוט לא, נכון, היה להם רישום, הם לא מסתכלים בטאבו בשוטף, וברגע שאני נכנסתי וראיתי את זה, אמרתי להם, רגע, קודם כל אני נכנסתי לבדוק האם הרישום הוא נכון או לא נכון. התברר לי שפשוט הפקיעו להם, במקום 126 מטר, מפקיעים להם 540. כאשר אנחנו לוקחים ואנחנו מסתכלים על זה מבחינה כספית, אנחנו מדברים פה על מיליונים ואף יותר, בעשרות מיליוני שקלים. זה רק בא בפן הכספי או שזה משפיע גם על המקרקעין עצמו? זהו, שזה לא רק משפיע על הפן הכספי, אלא יותר מזה, כשאנחנו מדברים על פוטנציאל, אנחנו חושבים מה יכול להיות בעתיד.
אז אם תוכניות קבעו לדוגמה שיש גודל מסוים לשטח בשביל שהם יוכלו לקבל X זכויות, ברגע שאין להם את השטח הזה, הם לא יוכלו לתכנן אותו לעתיד. למשל, אם יש 750 מטר מגרש או דונם מגרש, זה יכול להשפיע פלאים בצד התכנוני על זכויות הבנייה. נכון. בצד התכנוני, וגם אחר כך מבחינת הקלות, היום כבר ירדו מהנושא של הקלות, אין יותר הקלות, לא מאשרים, אבל עדיין אנחנו חושבים תמיד על הפוטנציאל. מה אנחנו יכולים לעשות עם הקרקע? חברות האלה קנו את כל הנכסים שלהם במטרה להשביח אותם. הם לא קונים עכשיו נכס רק בשביל שיהיה להם בצד. לא, הם חושבים קדימה. ולכן הם בודקים מה הפוטנציאל העתידי שייצא מהנכס. בסוף אני חושב גם לעניין ההפקעות, שלא רק שהערת את עיניהם לעניין ההפקעה, גם יש לוחות זמנים שצריך לעמוד בהם כדי, מה שנקרא, להתנגד לאותם הפקעות. נכון. אני עובד בעצם, אני מגיש השגות, מה שנקרא השגה, להיטלי השבחה, כל הנושא של רמ"י, רשות מקרקעי ישראל, הם קובעים תשלומים. אני בא מסתכל על כל החומר, לרוב אני יכול להגיש השגה, ולפעמים גם להוזיל בעשרות אחוזים. וכשאנחנו לוקחים וממירים את זה לכסף, לפעמים גם מדובר במאות אלפי שקלים ומיליוני שקלים. עכשיו נגעת בסוגיה של הפוטנציאל של איך אפשר להשביח את המקרקעין. האם זה בא לידי ביטוי בדוחות? הדוחות הכספיים אומרים, אוקיי, מה אנחנו מתארים, מה המצב נכון להיום, מה קורה בשטח מסביב, ואני מתאר גם את המצב התכנוני והפוטנציאל לעתיד. לא רק מבחינת פוטנציאל להשבחה מבחינת זכויות בנייה, האם אפשר עוד לבנות, אלא גם הפוטנציאל הכספי. האם הם הולכים באמת להרוויח יותר? הם יכולים לפתוח עוד אפשרויות של הכנסות. האם ההכנסות הולכות לגדול? האם יש להם בעיה בתחום הזה? אני לוקח ואני מאגד להם את הכל, ולא רק משקף את המצב, אלא גם עוזר להם לראות מה אנחנו יכולים לעשות. כלומר, אתה חושף בפניהם לא רק את הנושא הזה של כמה הנכס שלך שווה, של אותה חברה, אלא אתה באמת עושה להם את הניתוח המעמיק של הנכס, וחושף בפניהם את כלל הפרטים המאפיינים, הזכויות שקיימות. אני בעצם חושף בפניהם את מה זה הנכס. הרבה פעמים הם לא לעומק יודעים באמת מה זה הנכס. יש שם, אתה יודע, מחלקות ויש הכספים, דוחות כספיים. מה שמיוחד אצלי זה פשוט אני לוקח, מאגד את הכל ואני משקף להם. זה הנכס, זה מה שהוא מכניס היום, זה הפוטנציאל שלו, ולכן הם מקבלים הרבה יותר מסתם הערכת שווי, שזה דבר חשוב. אבל אנחנו חושבים הלאה. אני חושב שנגעת בהרבה נקודות שיכולות להגיע לסוג של מחלוקת, אם זה עם בעלי הקרקע, אם זה עם הסוחרים, אם זה חברות בינם לבין עצמם, או מחלוקות משפטיות. איך אתה יכול לבוא ולסייע בעניין הזה? מה שאני עושה, היות ואני בא עם רקע מאוד נרחב, בכל הנושא של תכנון ובנייה, כל הנושא של מימוש זכויות, והרבה מאוד חוות דעת לבתי משפט אני הגשתי, ואני עובד עם בתי משפט. מה שאני יכול לקחת וזה לקחת, ובעצם לנסות לפתור. הרבה פעמים אני פותר, מגשר ביניהם, מגשר בין המחלקות, מגשר על כל מיני פערים מסוימים, וגם לשקף את זה בצורה קצת אחרת. יכול להיות שברגע שכל אחד מבין איך זה נוגע לו, ומה הוא יכול לעזור, אני יכול ליישב סכסוכים. זה מה שאני עושה הרבה פעמים במשפחות. אני אתן לכם דוגמה אחרת מתחום אחר. באות אליי משפחות שיש להם בין יורשים או בין בעלים של קרקעות, וכל אחד מנסה למשוך את הצד שלו. אני רוצה, אז מגיע לי יותר, אני לוקח, אני שומע את הצדדים, ואז אני יכול לקחת ולחלק, לאזן ביניהם. בצורה כזאת אני יכול גם הרבה פעמים אני
עוזר להם, בעצם פותר, נכון, סכסוכים של דורות, סכסוכים משפטיים, וסכסוכים גם שלא להגיע לבית משפט. שזה מגיע אליך לפני או במסגרת בית משפט? מגיע אליי הרבה, אני עובד עם הרבה עורכי דין, עם מגשרים, שמקבלים בסכסוכים משפטיים, והם נעזרים בי שאני אבוא וייעץ להם, או ילווה ביחד איתם, ונמצא דרכים איך לפתור את הסכסוכים, איך אני יכול לאזן בין הצדדים, איך אני יכול לפשר דברים. לפעמים גם כמובן אני בא לצד מסוים שתלוי במה בעצם סוחרים את השירותים שלי, נכון? מהניסיון שלך, איך יותר קל להגיע לשמאי לפני בית משפט או כבר במסגרת בית משפט? בדרך כלל לפני בית משפט, כי ברגע שנכנסים לבתי משפט, נכנסים הרבה מאוד לכל הנושא של התגוננות. כל אחד מנסה למשוך את הצד שלו, מתגונן, וגם חושב את הטקטיקה לעתיד. כאשר לפני שאנחנו מתחילים, לפני שאנחנו עוד מגיעים לשם, בואו ננסה לפתור. בסופו של דבר, כל העניין שמגיעים לבעיות זה בגלל שהיה בעיות בחוסר תקשורת והבנה של אותו מסר, ואני חושב שבגלל רוב המחלוקות הן מחלוקות כספיות בסופו של דבר, נכון. שמאי מקרקעין בא ונוגע בליבת העניין, כמה זה שווה ואיך אפשר לייצר פתרונות נכונים ולאזן את אותם תמורות, כי אולי אתה יכול לבוא ולהגיד לאותו בן משפחה, אתה פחות חשוב לך לקבל כרגע כסף, בוא תיקח זכויות שהן יותר עתידיות או פוטנציאל עתידי, ובעצם לפצל את זה בתצורה הזו, ולאותו אדם שחשוב לו כרגע הכסף המזומן או הנגיש או הזמין, ובעצם בתצורה הזאת, יתרון אחד בין רבים, לייצר פשרה בין הצדדים. נכון מאוד. הרבה פעמים, כאשר אני בא כצד שלישי, שבעצם אמור לפשר ביניהם, אז הם קצת יותר מתגמשים, הם קצת יותר מנסים, הם קצת יותר באים לקראתי, ומתחילים, אוקיי, אז בוא נחשוב, בוא ננסה. ברור שיש לי בהכשרה גם של בגישור ובבוררות ועוד הרבה הכשרות ומקצועיות. אני הרבה פעמים בא כצד נוסף לגישור, זאת אומרת, יש את המגשרת שהיא באה ביניהם, אני צד שלישי, נפרד. ואני באה והיא אומרת, בחושפת בפניי, תראה, אלה הצדדים, זה מה שהם אומרים, מה דעתך? זאת אומרת שהיא, מגיע עוד מישהו מבחוץ, שבעצם הוא ניטרלי, והם מבינים את זה שהוא ניטרלי, והם לא צריכים להתגונן, וזה היופי. שזה למעשה, אנחנו נמצאים פה במצב שבהליכים כאלה, לרוב יש המון פן שהוא רגשי, שהוא אמוציונלי, ואתה מגיע כגוף ניטרלי, שבא בסופו של דבר לתת את הפן הכלכלי בעסקה, שבא לבוא ולחשוף באמת לציבור, או לאותם לקוחות, לאותם בעלי זכויות, של זה אין פה, אני מנתק את הממד הרגשי, אני מציג לכם עובדות. כמה הנכס שווה? נכון. אני מציג לכם עובדות, אבל לא רק עובדות, אני מציג לכם גם פתרונות. הרבה פעמים פונים אליי, בוא תמצא את הפתרון. ואלה העובדות, אוקיי? נניח ששכן אחד חרד לשטח של השכן השני. עכשיו יש פה פוטנציאל א', האם יהרסו את זה? אז הוא אומר, לא, אני לא מוכן להרוס. אז אוקיי, אז בוא נחשוב על עוד פתרונות, מה אפשר לעשות? אוקיי, תעניק לו יותר זכויות. או יש פה זכויות מעבר, יש הרבה מאוד אפשרויות. ברגע שבגלל שאני בא חזק מהרקע התכנוני, אני מבין יותר לעומק את האופציות שאני יכול לפתוח להם, וזה מה שהם מחפשים בעצם. אני חושב שזו נקודה מאוד מאוד חשובה להעביר, כי הרבה פעמים אנשים שמגיעים למחלוקות פונים ישר לעורך דין, כי זה מה שהם מכירים, זה מה שהם חושבים שהדרך הנכונה, אבל בסוף הדבר מוגבל לאותו עורך דין, והוא צריך אותנו, שמאי המקרקעין, כדי לבוא ולפשר ולגשר על זה, ואני חושב שזה נישה שמאוד מאוד חשובה לבוא ולשים עליה את הזרקור, כחלק עיקרי ששמאי יכול לבוא ולהיכנס וליישר ולגשר. נכון. סכסוכים בדיוק כמו שאתה עושה, ואני רוצה להגיד לך תודה רבה גם על הזמן. תודה רבה לכם, תודה שהזמן כיף ומעניין להיפגש איתכם, ובעזרת השם, אני אוהב לראות אנשים יצליח. המון ידע ומקצועיות שבאים ומדגישים את זה גם
בפורומים האלה, וגם ללקוחות תשוקה למקצוע, תראה, הוא מדבר, הוא קורא, נכון, אני נהנה, אני אוהב לעזור לאנשים, אני אוהב לעזור להם לפתור סכסוכים, לשמור על המשפחה, לשמור על הקשרים עם האחים, עם האימהות, עם הקרובי משפחה. זה חשוב. לי זה מאוד חשוב. זה גם שיח. תודה רבה לכם.